אוקיי, מטרתי לדבר על אלגוריתם A-Star, גם איך מבצעים אותו וגם מה הרעיון שלו. אז אלגוריתם A-Star מורכב משתי דברים, ויש לו מטרה מסוימת. אז קודם כל מטרתו של A-Star הוא אלגוריתם למציאת shortest path, כלומר הדרך הקצרה ביותר, בין goal, בין איזשהו, בוא נתחיל מסורס, לאיזשהו מטרה. בגרף, אנחנו מדברים פה על גרפים, כלומר יש לי איזשהו גרף, אז המטרה שלו לקחת אותנו מהסורס את המטרה בדרך שהיא הדרך הקצרה ביותר. עכשיו A-Star, כדי למצוא את הדבר הזה, הוא מורכב משני דברים. הוא מחשב לכל נוד ונוד שני דברים. אחד זה G, ש-G זה בעצם המרחק מהסורס, שזה בעצם ממש דומה למה שקורה ב-Digextra, שגם הוא מקשב את המרחק של כל נוד מהסורס, או אם תרצו תקראו לזה Uniform Cost Search. ודבר נוסף זה יוריסטיקה, שמטרתה להעריך לנו את המרחק מהנוד הנוכחי שאנחנו נמצאים בו למטרה. עכשיו A-Star יכול להיות מה שנקרא complete, שזה תלוי, complete זה אומר שהוא תמיד ימצא פתרון, וזה תלוי בשני דברים. אחד, בברנצ'ינג פקטור, בגרף, במבנה של הגרף. בעצם שניהם תלויים במבנה של הגרף. אז הברנצ'ינג פקטור, כלומר כמה ילדים יש לכל צומת, צריך להיות סופי. ברנצ'ינג סופי, כלומר שמספר הילדים של כל צומת יהיה סופי. דבר שני, שהמשקלים של כל אדג', של כל קשת, יהיו גדולים מ-0. כן? זאת אומרת חיוביים. ממש. יש שני אלה דרושים כדי שהוא יהיה לנו קומפליט, כלומר שהוא בטוח ימצא את הפתרון, אם קיים פתרון כמובן. דבר שני זה אופטימל. אופטימל זה הכוונה שהוא באמת ימצא את הפתרון הטוב ביותר. כדי שזה יקרה, A-Star חייב להיות קונסיסטנטי. מה זה קונסיסטנטי? זה אומר שאם אנחנו לוקחים את היוריסטיקה באיזשהו נוד n, זה קטן שווה מהמרחק בין נוד n לנוד n ועוד אחד, נגיד, ועוד היוריסטיקה של n ועוד אחד של הצומת הבא. אוקיי? כלומר אנחנו לא אנחנו מתקדמים באופן קונסיסטנטי. אם אני נמצא נגיד באיזשהו נוד, והנה הנוד הבא והנה הגול, אז אם אני מסתכל על היוריסטיקה כאן ועל היוריסטיקה כאן, ויש לי איזשהו אדג', אז נגיד היוריסטיקה 1 והיוריסטיקה 2, אז היוריסטיקה 1 קטנה שווה מהאדג', מהקוסט שלו, ועוד h2. זה נקרא קונסיסטנטיות, וזה מבטיח אופטימליות. אלה התכונות של A-Star. שוב פעם, הוא מורכב משני דברים. אחד זה המרחק של כל צומת מהמקור. שתיים זה היוריסטיקה שאומרת, שמעריכה כמה נשאר מהצומת הנוכחית למטרה. היא צריכה להיות קונסיסטנטית כדי שהאלגוריתם יהיה אופטימלי. והאלגוריתם הוא קומפליט בתלות במבנה הגרף, שזה מבנה סביר לדרוש, כשהפשטות יהיו חיוביות, שימו לב, לא שליליות, כי אז יכול להיות לי כל מיני מעגלים שיביאו לזה נגיד אם יהיה לי פה איזה מינוס אחד, תחשבו מינוס אחד, מינוס אחד, מינוס אחד, אז מה הדרך הקצרה ביותר למטרה? תעשו את המעגל הזה אינסוף פעמים, וכל פעם שתעשו שוב ושוב, אז אתם בעצם תקטינו את המרחק, ולכן זה לא ייגמר לעולם, ולא נמצא פתרון, וזאת הבעיה במשקלים שליליים לקשתות.
אוקיי, אז זה קצת תיאור של תכונות ומאפיינים של אלגוריתם A-Star למציאת הדרך הקצרה ביותר ומה הדרישות עליו, מה הדרישות על ההיוריסטיקה. לא התעסקתי עם מה שנקרא, דרך אגב, קונסיסטנטיות, נקרא גם עקביות, ויש מה שנקרא קבילות גם, אוי. קבילות, שעל זה לא עסק ממש, שזה נקרא אדמייזבל. שזה דורש שאנחנו לא נעשה מה שנקרא overestimation למרחק מנוד למטרה. זאת אומרת שה-h של נוד קטן שווה מ-h של זאת אומרת שאם יש לי היוריסטיקה מאיזשהו נוד נתון, אז לא יקרה, היוריסטיקה מ-n קטן שווה מה, בוא נגיד h כוכבית, שזה יחשב המרחק האמיתי של אותה נוד מהמטרה. כן? כלומר שלא נעשה overestimation, שתמיד היוריסטיקה שלנו תגיד שהמרחק נגיד מפה לפה, למטרה, קטן מהמרחק האמיתי. קטן שווה מהמרחק האמיתי. לא נגזים בכמה שנעריך את המרחק. אוקיי, זה נקרא קבילות. עקביות גורר קבילות. עקביות גורר קבילות, קונסיסטנטיות גורר אדמייזבל. אבל ההפך לא נכון, כלומר, אדמייזבל, קבילות, לא דווקא גורר עקביות. טוב, אחרי שהתעסקנו קצת במאפיינים של A-Star, בואו נראה, נמציא איזשהו גרף, ואני מקווה שהוא לא יהיה קשה מדי, ונראה איך אלגוריתם A-Star גם עובד בפועל. לא יודע, בואו ננסה להמציא איזשהו גרף. הנה המטרה. אוקיי. עכשיו זה יהיה הסורס, זה יהיה הגול. עכשיו בואו נתחיל להמציא קשתות. 2, 16, 8, 1, 2. אוקיי. עכשיו נתחיל להמציא היוריסטיקה, נגיד היוריסטיקה שאומרת מה המרחק האווירי. אז בואו נגדיר את המרחק האווירי, נגיד שיהיה, נכתוב את זה מעל הצמתים, אז יהיה נגיד 8, זה יהיה נגיד 6, זה יהיה 1, לא, אני לא יכול לעשות 6 כי זה מגזים, אולי בואו נעשה קצת משהו יותר הגיוני, נגיד שפה זה יהיה 3, פה זה יהיה 3, אוקיי. הסורס נגיד פחות קריטי, אוקיי? אלה היוריסטיקות, מה שכתוב פה זה היוריסטיקות של כל צומת וצומת, מן הסתם היוריסטיקה זה 0, בוא נגיד היוריסטיקה זה 16, לא יודע, לא, 16. בוא נגיד 8 ועוד 3 זה 11 ועוד 2 זה 16, אז בוא נגיד שזה 10, אוקיי? אלה היוריסטיקות של כל צומת בהתאם. נניח שאנחנו משתמשים ביוריסטיקה של מרחק אווירי. אוקיי? עכשיו, בואו נתחיל לעבור לגרף. אז אנחנו נשתמש בפורט פריורטי קווירי, דומה קצת לטורק דימויות, דומה קצת לדיג'קסטרה. טורק דימויות הזה, הערך של כל צומת יהיה מחושב ככה. בוא נגיד F של הצומת N יהיה מחושב כ-G של N, שזה המרחק מהמקור לצומת, כמו בג'קסטרה או Uniform Cost Search, פלוס H של N, זה היוריסטיקה של הצומת, זה יהיה החישוב לכל צומת וצומת, ולפי זה נחליט על הקדימות שלו בתור קדימויות. אז אנחנו מתחילים ב-S. את זה כאן.
נתחיל ב-S. S, נגיד יש לו הריסטיקה של 10, אז ה-Fn שלו, נגיד ה-F של S, יהיה G, מרחק שלו מהמקור הוא מן הסתם 0, ועוד הריסטיקה נקרא לזה נגיד 10. מה ייתן לי הריסטיקה? נניח. טוב, הריסטיקה שלו זה 10, והוא הגיע מעצמו. Yes. טוב. הנה התור שלנו. מן הסתם נציא אותו ונבדוק את בניו. אוקיי, אז יש לנו בן אחד, בוא נקרא לזה A, B, C, אוקיי, ו-G. אוקיי, אז יש לנו את הבן הראשון שלו, A, ש-A, אם נחשב את ה-FA שלו, אנחנו נקבל 8, שזה המרחק מהמקור, ועוד 3, שזה ההיוריסטיקה. זה G, זה H, זה אומר סך הכל שזה 11. אוקיי, אז A סך הכל 11, מקורו מ-S. עכשיו B, שזה הבן השני, ה-FB שלו יהיה G שזה 2, ועוד היום סתיקה שזה 8, זה יהיה לנו שזה 10. אוקיי, מעניין. והוא מגיע מ-S. עכשיו כמובן בתור קדימויות זה ילך קודם. הסיבה היא ש-10 קטן מ-11, אז נקדים אותו בתור קדימויות. בואו נשנה את זה כדי שנבין מה אנחנו עושים פה. שימו לב איך התור קדימויות מחליט לפי הערך Fn. אוקיי, אז פה יהיה B, אמרנו שזה 10, מקורו מ-S. A היה לו 11, מקורו מ-S. אוקיי, עכשיו אנחנו מוציאים את B. קודם כל אנחנו מסמנים S done. נסתכל עליו יותר. נוציא את B. אוקיי, ונפתח את הבנים שלו. עכשיו את הבן הזה כבר, כאילו אפשר לומר שהוא בן שלו. אפשר לומר שהוא... אפשר להגיע אליו. נגיד זה ככה. כזה קריטי. טוב, אז בעצם אני רק יכול להסתכל על G. אז מ-G, לפחות כשהוא מגיע מ-B, אז ה-Fn שלו יהיה. אוקיי, אז מהמקור זה 18, פלוס ההיוריסטיקה שלו שהיא 0, זה 18. אוקיי, G, שימו לב, אנחנו לא בודקים אם הצומת שלנו הוא היעד, ולא מסיימים את המעבר עד שאנחנו לא מוציאים אותו מהרשימה. אם עכשיו היינו בודקים G הוא היעד, אז היינו אומרים, טוב, הגענו ליעד, סיימנו, זה המסלול שלי. אבל כמובן שזה לא מסלול טוב, יש לי מסלול טוב יותר, שהוא יותר קצר. אם הייתי בודק אם G הוא היעד ומסיים את זה רק כשאני מכניס לתור תור הקדימויות, אז הייתי בבעיה. הייתי בבעיה, כי עכשיו הייתי מסיים את התהליך וזה לא נכון. הייתי אומר שמ-G מגיעים מ-B ומ-B מגיעים מ-S וזה לא נכון, זה לא הדרך קצרה ביותר. טוב, אז B סיימתי, G בפנים, ועדיין אני לא קובע שסיימתי כי אני עוד לא הוצאתי את G. רק כשנוציא את G שהוא המטרה, רק כשנוציא אותו מתור הקדימויות, אז נגיד שהגענו למסלול. נעשה את זה דו-כיווני, ושנצא מאיזה ספק. נעשה שהגרף הזה יכול להיות דו-כיווני. ובגלל שכל פעם אנחנו נסיים צמתים, אז זה לא כזה ישנה. אוקיי, אוקיי, אז מה הבא בתור? G זה 18, A זה 11, הם נמצאים לפי הסדר, כמו שצריך, אין צורך להחליף.
הקדימויות תקינות, זה 11, זה לפני 18. עכשיו אנחנו הולכים לבדוק את A. אוקיי, נפתח את A. A זה דן, B גם דן. אוקיי, נפתח את A, A נשאר C, C. זה יהיה, בואו נחשב את C מ-A, A ל-C, F של C, זה של G, יהיה לנו ככה, 8 ועוד 3 זה 11, זה ה-G שלו, ועוד היוריסטיקה זה 1, זה אומר 12, אוקיי, זה מכניס אותו, אבל אין עוד בנים ל-A, אז אפשר לגמור גם על A שהוא דן, סיימנו, נכניס את C, C, 12 הגיע מ-A. שימו לב שהערך שלו קטן מערך של G, אז אנחנו לא הולכים לפתוח G, אלא אני הולך להקדים את C בתור קדימויות, כי יש לו ערך נמוך יותר. אוקיי, אנחנו הולכים לעשות את החילוף הקטנצ'י כזה שקורה פה. כלומר, לקחת את C ולשים, לא מספיק, עשינו חילוף. עשינו חילוף טוב. C ערכו 12, הוא הגיע לי מ-A ו-G ערכו 18, הוא הגיע מ-B עדיין. תכף, בסופו של דבר אנחנו נחליף את G, ערכו יהיה שונה והוא יגיע מ-C במקום מ-B, ואז אנחנו נקבל אותו. טוב, ה-C, אנחנו נמצאים פה, אנחנו פותחים אותו כי הוא קודם בערכו ל-G, למרות שה-G הכנסנו קודם לתור, חשוב שיקרו דברים כאלה, ואנחנו פותחים את C. יאללה. הבן היחיד שעוד לא עברנו עליו של C הוא G. אוקיי, עכשיו C נותן את G, בואו נחשב את ה-FG שלו. אם לא חשבנו את ה-F של G כשהוא הגיע מ-B, עכשיו את F של G כשהוא הגיע מ-C, זה יהיה לנו מה? 8 ועוד 3 ועוד 2, זה 11 ועוד 2 זה 13, אז זה הערך שלו מהמקור, ועוד היוריסטיקה, שהיוריסטיקה של המטרה זה 0, אז יוצא 13. קיבלנו 13. זאת אומרת שמ-B ל-G קיבלנו 18 ב-F שלו, ומ-C ל-G קיבלנו 13. ב-F שלו, מן הסתם 13 קטן מ-18, אז נעדיף את מ-C ל-G, ולכן אנחנו הולכים להחליף את G, פה להחליף לו את העסק הזה, קיבלנו עסק טוב יותר, מחליפים, זה יהיה עכשיו 13, והוא הגיע מ-C הפעם, הוא טוב יותר, יופי, סיימנו את C, C דן, ועכשיו הגענו, נשאר רק את G, ועכשיו כשהגענו ל-G אנחנו מוציאים אותו, ובודקים, וכשנבדוק נגלה שאופ, כמובן, כשיוצאנו כל צומת וצומת בדקנו עם המטרה. כל פעם קיבלנו NO. האם אתה מטרה? NO. האם אתה מטרה? NO. האם אתה מטרה? NO. עכשיו כשנוציא את G, אין לו מה לחפש, כל הבנים שלו כבר נבדקו. כשנוציא את G, אנחנו נקבל האם אתה מטרה? התשובה היא YES, אני המטרה. יופי, הגעתי למטרה, והנה יש לי את המסלול, מ-G תגיע אליו מ-C, C תגיע אליו מ-A, A תגיע אליו מ-S, וקיבלתי את המסלול הזה, שהוא אכן המסלול הקצר ביותר. שימו לב, הוא לא טעה ונתן לי את המסלול הזה, שזה לא המסלול הקצר ביותר, ערכו 2 ועוד 16 שזה 18, אלא הוא אכן נתן לי את המסלול הזה, שנמצא כאן, 872, דרך ACG, ראיתם איך זה קרה ואיך תור קדימויות עזר לי לעשות את זה, והתור קדימויות אפשר את זה שלא בדקתי את G ולא אמרתי שהוא מטרה וסיימתי לפני שאכן מצאתי את המסלול הקצר ביותר. יכולנו לטעות בזה אם היינו בהתחלה מוציאים מהר מאוד את G, כלומר אם זה היה קורה, אבל התור קדימויות דאג שזה לא יקרה, או אם היינו בודקים אם G הוא המטרה רק כשהכנסנו אותו לתור, אבל לא עשינו את זה, אלא בדקנו אם הוא המטרה רק כשהוצאנו אותו מהתור, וזה היה חשוב, אחרת היינו בטעות מוצאים מסלול שהוא לא המסלול האופטימלי. אוקיי? אז ראיתם איך הרצנו את אלגוריתם A-Star על גרף, ואיך מצאנו בעזרתו את המסלול האופטימלי. ראיתם איך התעסקנו בחישוב לכל צומת של FN, שבנוי מהמרחק של הצומת הזאת מהמקור,
מהמקור, כמו בג'קסטרה, ועוד ההיוריסטיקה שקבענו, פה קבענו נגיד ההיוריסטיקה של נגיד סתם מרחק אווירי. עכשיו מרחק אווירי זה ההיוריסטיקה שהיא קונסיסטנטית, שוב פעם קיימת h של n, קטן שווה מ-c n, n ועוד 1 נגיד, ועוד h של n ועוד 1. כן, סתם לצורך הדוגמה, בואו תראו, נגיד s זה 10, אני מקווה שזה יעבוד, קטן שווה מהמרחק שזה 8 ועוד 3 שזה 11. יופי, צריך בעיקרון לעשות את כולם, אני צריך לעבור על כולם ולבדוק שזה קונסיסטנטי, זה אמור להיות, מקווה שלא טעיתי. אוקיי, בואו נבדוק עם אגב התור, a שזה 3, קטן שווה מהמרחק 3 עוד ההיוריסטיקה של הבב התור זה c, זה 1, שווה 4, יופי. הבב התור זה לבדוק שההיוריסטיקה של c, שזה 1, בודק את c, קטן שווה מ-2 ועוד 0, שזה 2, שזה אכן יופי. צריך לבדוק גם פה, שזה בעצם עוד נער ממש קרוב. 10 קטן שווה מ-2 ועוד היוריסטיקה 3 זה 8, שזה אכן 10, מזל. ופה היוריסטיקה 3 זה 8 של b, קטן שווה מ-16 ועוד 0, שזה 16, שזה יופי. טוב, אז אכן בדקתי את הכל ואכן זה קונסיסטנטי, קונסיסטנטי, יופי. וזה אומר שה-a האתר שלנו עם ההיוריסטיקה הקונסיסטנטית הזאת הוא אופטימלי, כלומר שהוא אכן מוצא את הדרך הקצרה ביותר ולא בטעות את הדרך הלא נכונה והלא קצרה ביותר, והוא קומפליט, כלומר הוא שלם בכך שאם יש פתרון הוא מוצא אותו. זה בגלל שהגרף, כל הברנג'ין פקטור הם אכן סופיים, נגיד פה יש לו שני ילדים ולא אין סוף ילדים, וגם המשקלים, המשקלים חיוביים, כלומר גדולים ממש מאפס, זה דואג לזה שזה יהיה כמו שצריך ויהיה קומפליט, שתי הדרישות האלה, ברנצ' אינסופי ומשקלי אג' משקלי קשתות גדולים ממש מאפס. טוב, יופי, אז ראינו איך A star, עברנו בהתחלה על המאפיינים שלו ואחרי זה דיברנו והראינו דוגמה לאיך אנחנו מיישמים את L star, אלגוריתם A star על גרף עם רשימת קדימויות, שזה היה חשוב איך מתעסקים עם רשימת קדימויות ומתי בודקים צומת הוא המטרה או לא, איך מחשבים את Fn שזה הרעיון של A star, שזה המרחק של הקומית ג'קסטר מהמקור, ועוד ההיוריסטיקה לכל צומת וצומת. פה השתמשנו בהיוריסטיקה של נגיד סתם מרחק אווירי נגיד קבעתי, אבל אפשר להשתמש בהרבה ההיוריסטיקות. תזכרו שכדי שה אלגוריתם שלנו יהיה אופטימלי, אתם צריכים לקחת היוריסטיקה כזאת שהיא תהיה קונסיסטנטית, שזה יגור את זה גם שהיא אדמייזבילית, כלומר עקבית, ושתגור שהיא קבילה, שזה יגור לנו גם את האופטימליות. אז סתם השתמשתי ביוריסטיקה, יכולות להיות היוריסטיקות לא טובות שיעשו לנו בעיות, שימו לב, אם לא קונסיסטנטיות. תודה רבה לכם, יש תיקונים מאוד תוספות בבקשה לכתוב, זה היה על אלגוריתם A star וכמה מילים, אני מקווה שלא לטעויות, אם כן בבקשה תקנו אותי, וזה הכל.